פנסי הקטן החליט שלהתחפש לפרה זה עדיף, כי אז הוא יהיה מאוד שימושי, הוא ייתן חלב. אבל הוא לא שם לו עטינים בכלל. פנסי, פנסי, אתה חתיך? אתה יכול להיות אולי פר, אז עדיף פר, כן. לפר יש קרניים. אמנם יש לך פה קרניים צהובות קטנות, אבל זהו, אתה פר.